בתחילת השנה התחלנו ללמוד צעדים בסיסיים של כל מיני צ'אצ'ה, ואלס. מה זה עכשיו הצעד המורכב המסובך הזה, ועוד בקצב, ועוד ביחד עם עוד מישהו, ועוד במעגל עם כולם ביחד, זה בכלל נראה בשמיים. בסופו של דבר זה הגיע לממש כוריאוגרפיה של ריקודים שלמים. בעבר לא חשבתי בכלל על ריקוד, ועכשיו כאילו זה פשוט שיעור בבית ספר, כמו מתמטיקה ואנגלית, אנחנו פשוט לומדים ריקודים. כל העבודה עם הגוף זה תהליך עד שאתה מרגיש בנוח עם עצמך, בנוח עם הצעדים, אחר כך בנוח עם בן זוג, עד שתוכל לצאת, אתה עצמך תוכל לצאת החוצה עם הריקוד. כשלא מצליחים משהו או משהו כזה, אז יש רגעים כאילו של תסכול. באמצע השנה שברתי את הרגל, ושלושה חודשים לא יכולתי לרקוד. ואני זוכרת שכאילו התחלתי ללכת ובאתי לשיעור ריקודים ורציתי להשלים והיה לי מאוד קשה. אני ממש איבדתי את עצמי ולא ידעתי איך אני כאילו ממשיכה מכאן. כאילו למדנו לעבוד אחד עם השני ולמדנו איך כאילו, איך ליצור כאילו גם חיבורים שלא היו קיימים בלי הריקודים סלון. זה היה נורא נחמד, כאילו יש גם את האווירה היותר חברית ומשוחררת בזה. אתה יותר מגובשת עכשיו. מלא זמן, כאילו, אתה מבין, מתאמנים וזה, ולא תמיד מצליחים, ואז שזה יוצא לך טוב פעם אחת, אז זה כאילו ממש משמח וזה, עם חיבוק וזה. כאן הרגשתי באמת את הקשר עם הבן זוג, לסמוך עליו ובאמת כאילו לשים את עצמי בידיים שלו. נורא קשה להיות עם זוג שלא כל כך יודע, אז כזה, הזוגות שרקדתי איתם הם נורא תמכו בי, הייתי מאוד צריכה את זה. כי... ועכשיו אני יודעת הכל, כאילו אני השלמתי את כל הריקודים ועכשיו אני יכולה לרקוד במופע, שזה מדהים. Shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer.